כאן רשת בית. יצחק נוי. וברשת בית השעה כעת 8:03. ממבנה חרדל, הלך. ארבע, ממבנה אגוז, הלך. כמו נבל גדול בעל אלף מיתרים, שמנגן ומנגן ומנגן, ופעם ופעם פוקע מיתר. וממשיכים לנגן על מיתר אחד פחות, ועוד מיתר אחד פחות. ומיתרים פקעו ולא חזרו. חלקם חזרו וימשיכו לנגן, מפני שאת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן. במלחמת יום הכיפורים נהרגו 53 לוחמי צוות אוויר. 44 נפלו בשבי. ו-53 נטשו את מטוסיהם וחולצו. זה היה המחיר הכבד ששילם חיל האוויר שלנו במלחמה שהייתה לפצע מדמם והפכה לפצע ממאיר עד היום, 48 שנה לאחר שנסתיימה. הוא לא ירפא הפצע אלא לאחר שאחרון לוחמי 1973 יעזוב אותנו ויפנה מקום להיסטוריונים שלא חוו את אימי אותם הימים. כך או כך, אנו נקיים הבוקר דיון בעקבות ספרו החדש של פרופסור אורי בר יוסף, מלחמה משלו, חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים. ואני מניח לפי תומי כי תמימות דעים לא תושג לגבי הנחות אלו ואחרות שהמלחמה ההיא הטילה לפתחנו. אבל אנו נאזין ונשתדל ללמוד. מלחמה משלו קראנו למשדר, כשם הספר שהוא נשואו. מביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדווה אלמוג. ניתוב והפקת המשדר בידיו של אוריאל מור. אני יצחק נוי. נתחיל. פרופסור אורי בר יוסף, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב, שבת שלום.
פרופסור בר יוסף הוא מבית הספר למדע המדינה באוניברסיטת חיפה. פרופסור בר יוסף מתמקד בלימודי מודיעין ואסטרטגיה. כמקובל, נמנה שניים מספריו. הצופה שנרדם, הפתעת יום הכיפורים ומקורותיה, הוצאת זמורה ביטן 2001, והספר מתקפת פתע, מנהיגות ומודיעין במבחן העליון, הוצאת דביר 2019. והשאלה הראשונה אליך, פרופסור בר יוסף, היכן ניתן למצוא את ההיסטוריה של חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים? זאת שאלה קשה שאין לי תשובה מספיק טובה עליה, למעט זה שככל הידוע לי ההיסטוריה הזאת אף פעם לא נכתבה. כלומר, חיל האוויר עשה תחקירים אחרי המלחמה, הוא הוציא 9 כרכים, ענף היסטוריה של חיל האוויר הוציא 9 כרכים שמפרטים מה חיל האוויר עשה במלחמה, אבל חיל האוויר לא כתב את ההיסטוריה של קבלת ההחלטות ושל ההחלטות האסטרטגיות במלחמה הזאת, ולכן אנחנו יכולים לדעת מה עשה כל טייס בכל יום נתון, בכל מטוס, היכן הוא טס, כמה פצצות הוא זרק וכו', אבל אנחנו לא יודעים מה היו, איך התקבלו ההחלטות המרכזיות ומה היה האפקט שלהן על מהלך המלחמה כולה. במובן זה אנחנו רואים המון המון עצים, אנחנו לא רואים את היער. ובמידה לא קטנה הספר שלי נועד לענות על השאלה הזאת, שכמובן היא שאלה גדולה, כי איך זה שחיל האוויר שכל כך טוב וכל כך ידוע בביצוע התחקירים שלו לא חקר את המהלכים האסטרטגיים שלו במלחמה. ומה התשובה? יש לזה מכלול של תשובות, אבל תשובה אחת היא שאני אגיד את זה ככה, שני חילות לא חקרו את עצמם במלחמה. אחד זה המודיעין, אמן, והשני זה חיל האוויר. ואני מניח שאפשר ללמוד מזה על המוטיבציה לעשות מחקרים כאלה. מי שנכשל לא תמיד אוהב לעשות מחקרים גדולים על ההחלטות שהובילו לטעות. במילים אחרות, פרופסור בר יוסף, מה שאתה אומר הוא שאלמלא ניתנו הוראות מלמעלה, יכול להיות שההיסטוריה הזאת כן הייתה נכתבת, לא? בוא נגיד את זה כך, בסיום המלחמה מפקד חיל האוויר בני פלד נתן הוראה חד משמעית שלא עושים איזשהו מחקר חילי על המלחמה. נעשה ניסיון אחד או שניים לעשות מחקר בסיסי בבסיס תל נוף, רן פקר מפקד הבסיס עשה תחקיר על מה היה בבסיס, התחקיר לא זכה לתפוצה גבוהה ולא היה לו חיקוי בבסיסים אחרים, וענף היסטוריה של חיל האוויר מעולם לא חקר את תהליכי קבלת ההחלטות במלחמה. כן, אז בוא אני עכשיו אציג את ספרך, ואתה יישאר איתנו על הקו. אנחנו עוד נחזור אליך. הספר הוא, כפי שהזכרתי, כתב אותו אורי בר יוסף, מלחמה משלו, חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים. זה ספר מרתק. אני מעיד עליו אישית, כאן הוא על שולחן המערכת, הוא מחזיק 464 עמודים, מסקנות, סיכומים, הגישה אליו קלה מאוד, מפני שלוח העניינים מנחה אותך היטב, וכל מי שסקרן ורוצה לדעת מה קרה, באמת יכול לגשת לספר הזה, בוודאי בהיעדר ספרים אחרים. אבל כעת אני רוצה לגשת לעד השני שלנו, והוא האלוף גיאורא איילנד. אלוף איילנד, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר טוב. גיאורא איילנד, מי שהיה ראש אגף מבצעים בצהל בשנים 2000-2003, בואו ונציין את ספרו, נסתפק בספר אחד, לא נרדם בלילות, שבין היתר, מנתח גם את מלחמת יום הכיפורים. והשאלה הראשונה אליך, אלוף איילנד, המתכל במלחמת יום כיפור. אני חושב שהמתכל במלחמה הזאת מקבל ציון נכשל גם בהתכוננות למלחמה,
גם בהבנה שלו מה נכון לעשות, גם בכלל לאורך התקופה בקבלת ההחלטות שלו, ויותר מזה בהיעדר תהליכים שהביאו לידי מימוש גם את ההחלטות שהתקבלו, גם אגב בנוגע לחיל האוויר, נדון בזה אחר כך. המטכ"ל, או בעיקר הרמטכ"ל, הצטיינו מאוד בהתאוששות ביומיים שלושה הראשונים, הרמטכ"ל גילה מנהיגות וכושר עמידה, והייתי אומר החלטות פיקודיות בהמשך שהלכו והשתפרו ככל שהמלחמה נמשכה. אבל הדברים הראשונים הם בלתי נסלחים, לא בגלל השגיאות שנעשו, כי השגיאות תמיד ניתן לעשות ותמיד יקרו, בטח במצב של מלחמה ואי ודאות וכו', אלא שמה שאפשר לתאר לגבי המטכ"ל זה לא עניין של שגיאות אלא עניין של בורות וחשיבה שטחית. והדבר הזה מתבטא בשלושה נושאים לפחות. אחד זה הגישה לנושא המודיעין, שהיא חסרה את הרכיב ההכרחי הפילוסופי. והייתי אומר שאם ראש אמן באותה תקופה לא היה אלי זעירה, אלא היה אריסטו או סוקרטס, המלחמה לא הייתה פורצת בהפתעה. כי מה שהיה שם הייתה טעות לוגית, ואפשר אולי לדבר על זה בהמשך. הדבר השני זה בורות בכל מה שקשור לתפיסת ההגנה ולהבנה איך נראה קרב ההגנה, ובין היתר בהכרה או בחוסר הכרה של יכולות צהל לרבות של חיל האוויר, גם בזה נדון אני מניח אחר כך. והדבר השלישי שאולי החמור ביותר זה עניין של התהליכי הפיקוד בשליטה או העבודה של מפקדות מהמטכ"ל כלפי מטה, כלפי הפיקודים ואולי לפעמים גם למטה. אני אתן שלוש דוגמאות בקצרה. המלחמה שנפתחה אמנם בהפתעה, אבל לא בהפתעה כזו גדולה, כי החל מיום חמישי כבר הייתה כוננות ג' בצבא, מצאה בבונקר אחד בפיקוד צפון בנפח ברמת הגולן ארבע מפקדות צפופות בחדר אחד ולא מסוגלות לתפקד. מפקדת החטיבה אחראית על רמת הגולן, מפקדת חטיבת הטנקים הסדירה העיקרית של רמת הגולן 188, מפקדת האוגדה, אוגדה 36 של רפול, ומפקדת הפיקוד עם קצין האגם אורי שמחוני, שאגב נפטר השבוע. וזה מצב שהוא בלתי מתקבל על הדעת ולא ברור איך הגיעו לזה. והדוגמה אולי החמורה ביותר או האילוסטרציה החזקה ביותר לחולשה של המטכ"ל היא באופן שבו הרמטכ"ל ניהל חלק מהדיונים. ובתוך הדוגמאות הרבות שישנם, ניקח לדוגמה את האופן שבו בשבעה לחודש בערב הוא הגיע לפיקוד הרום בכדי לאשר את תוכנית התקפת הנגד הפיקודית, שזה היה האירוע המרכזי שצהל תכנן באותו יום בפיקוד הרום. הגיע הרמטכ"ל לשם כמו שמגיעים לברך על הנרות בחנוכה, בלי שום קצין מטה שבכלל תיעד את הדברים, בלי שיצא פקודה כתובה מטכלית, ובמין דיאלוג כל כך כוללני ולא מקצועי בין הרמטכ"ל לאלוף הפיקוד, כך שיצאו מהחדר שני אנשים שכל אחד הבין או רצה להבין מה שהוא רוצה ולא היה קשר ביניהם. והחולשה הזאת היא החולשה שכפי שאמרתי השפיעה על ההכנה למלחמה, על תחילת המלחמה, ובמידה מסוימת גם על ניהולה, לפחות בחלק הראשון. אתה זוכר את שמו של אלוף הפיקוד? אני מניח שכן. כן, אלוף פיקוד דרום, כמובן במקרה הזה שמואל גונן. שמואל גורדיש, כן. כן, שמואל גונן גורדיש. אגב, היה מח"ט מצטיין במלחמת ששת הימים, שש שנים קודם, אבל קרה לו מה שקרה אולי ללא מעט אנשים שהצטיינו במלחמה הקודמת, ופחות במלחמה הזאת. אגב, אולי עוד דוגמה קצנה אחת לעניין של חולשה של המטה הכללי בניהול או במתן פקודות, היה כשהוחלט על מצב כוננות ג', מצב הכוננות הגבוה ביותר. אגב, היום יש ארבע מצבי כוננות בצהל, אבל הגדירו מצב כוננות הכי גבוה, רק לא אמרו את המילה נורא פשוטה, והיא כוננות למה? ולא אמרו כוננות למלחמה. המילה כוננות פורשה על ידי רוב הצבא במין, טוב, זה בסה, אז יש כוננות, לא יוצאים הביתה. וכתוצאה מזה, בעצם לא ברמת הגולן ולא במוצבים לאורך התעלה, אנשים לא נערכו ברמה האלמנטרית הנדרשת, כאשר הכוננות היא כוננות למלחמה. כן, אלה דברים לא קלים.
אנא המתן איתנו על הקו, אלוף גיורא איילנד. אני רוצה לעבור לעדה שלישי שלנו, והוא תת אלוף יפתח ספקטור. בוקר טוב גם לך, שבת שלום. בוקר טוב. תת אלוף ספקטור הוא איש חיל האוויר לשעבר. הוא ביקש ממני לקצר מאוד בסיפורים הביוגרפיים, וזאת אני אעשה, אבל אני לא יכול שלא לומר, היה בעברו מפקד טייסות ובסיסים, בין המלחמות שהשתתף בהן כטייס קרב, הייתה גם מלחמת יום הכיפורים. בואו ונמנה כאן שניים מספריו, רם וברור, הוצאת ידיעות אחרונות 2007, והספר חלום בתחילת שחור, הוצאת כתר 1981. והשאלה הראשונה אליך, תת אלוף ספקטור. המעבר מעובדות למסקנות בספרו של בר יוסף. מה דעתך? תרשה לי להתחיל ולהחזיר אותנו למה בר יוסף אומר, ואחר כך אני אענה לך, בסדר? בבקשה. הספרו של בר יוסף נסב על פיקוד, על תפקודו של פיקוד חיל האוויר במלחמה. ההכנה, הימים הראשונים, הפסקת הלחימה לעליונות אווירית כנגד מערכי הטקה, והשקעת הכוח העיקרי בנושאים אחרים כמו תקיפת גשרים ותקיפת שדות תעופה, והחמצת האמנעה על שיירה העיראקית. בר יוסף מעלה במסגרת זאת את חלקו של המפקד בתוצאה, וזה עורר הרבה מאוד התמרמרות אצל אנשים שונים. לפני שאמשיך ואענה לך, אני אגיד שהטיעונים של תנאי לחץ קיצוני בימים הראשונים, או שיש עוד אשמים, אלה טיעונים מקובלים, אבל לא מועילים. עכשיו לגבי עובדות ומסקנות. יש ויכוחים, או נגיד אחרת, היסטוריה בונים מעובדות שצריך להוכיח אותה מה היה, ואחר כך ממסקנות. בשני המקרים יש ויכוחים היום בין יוצאי חיל האוויר מחבריי ומפקדיי, שמתווכחים קצת פחות על העובדות, אף כי מעלים טיעונים כמו זה לא בדיוק, אני הייתי שם וראיתי משהו אחר, ולגבי המסקנות יש ויכוחים יותר גדולים. אני פה אגיד לך דעתי, באשר לעובדות, האמת היא בעייתית במצבים מורכבים כמו של המלחמה, ואני מאמין יותר להיסטוריון, אשר אסף חומר בשקדנות מזוויות רבות וביצע בדיקה צולבת ופורנזית על מה שהתרחש, מאשר לזיכרונות שלי או של חבריי האישיים, מפני שזיכרון, הייתי שם, זה טוב, איפה היית? בתטייס מסוים, בחדר כלשהו, התמונה היא תמיד חלקית, ותמיד יש לה הטייה רגשית. אשר למסקנות, גם פה יש שאלת הטייה, למי יש אינטרס? והוויכוח הופך להיות בין רגשי, לבין רציונלי, ושוב אני מאמין יותר להיסטוריון מאשר לעצמי ולחבריי, במיוחד כשמדברים על הצלחות. על כישלונות אני די מאמין לאנשים שזוכרים כישלונות. על הצלחות יש הוכחות רבות בהיסטוריה שאתה מוכרח לבדוק היטב מה היה שם. וזה מהות הוויכוח סביב ספרו של בר יוסף. אני אסיים רק בהערה. בר יוסף הוא גם חברי וגם משתתף בהנחייתי בעבודת דוקטורט שאני כותב כעת. אני את ספרו מכיר היטב. כן, טוב, שמענו גם את דעתו של תת אלוף יפתח ספקטור. אני חוזר אליך, פרופסור בר יוסף. בהמשך לדברים ששמענו, בוא ונשמע כדי שנבין במה מדובר, בקלה של החתונה הזאת. מהי תמצית ספרך? האם תוכל לעשות את זה בכמה משפטים? אני אשתדל.
כדי לעשות זה בכמה משפטים, אני הייתי משתמש בהבחנה בין אסטרטגיה לטקטיקה. אסטרטגיה היא לעשות את הדבר נכון, טקטיקה היא לעשות אותו נכון. ולאורך רוב המלחמה חיל האוויר עשה נכון, אבל לא תמיד את הדברים הנכונים, בהרבה מקרים לא את הדברים הנכונים. ולכן שורש הבעיה לא היה בביצועי הטייסים והטייסות בכל שאר מרכיבי החיל. אלה היו מצוינים. שורש הבעיה היה בהחלטות האסטרטגיות. ובמילים של הרמטכ"ל עצמו, של דוד אלעזר, שהוא אומר את זה למפקד חיל האוויר, ההחלטות, מה שחיל האוויר עושה, לא עולה בקנה אחד עם המאמץ המרכזי של צה"ל, או בהרבה מקרים לא עולה בקנה אחד עם המאמץ המרכזי של צה"ל. המלחמה הייתה יבשתית, מה שצה"ל היה צריך יותר מכל דבר אחר זה סיוע אווירי מסיבי. ולאורך רוב המלחמה הוא לא קיבל את זה, לא קיבלו את הסיוע שציפו לו, בעיקר מכיוון שחיל האוויר לא חיסל את צוללות טילי הקרקע האוויר, ולא השיג עליונות אווירית מעל קווי החזית, ולכן הוא לא היה יכול לפעול באופן חופשי. והדיכוטומיה הזאת בין צהל היבשתי לחיל האוויר באה לידי ביטוי בכותרת הספר. היו כאלה שחשבו שהתכוונתי לבני פלד, אבל מלחמה משלו לא מתייחס אליו, אלא מתייחס לזה שחיל האוויר כולו ניהל מלחמה ביום הכיפורים שהייתה מנותקת במידה רבה מקרבות היבשה, והתהליך שהביא לכך שחיל האוויר היה מנותק, מה שאנחנו לפעמים קוראים צבא זר אך מאוד ידידותי, שחיל האוויר היה מנותק מכוחות היבשה, זה תהליך שהחל עוד 20 שנה לפני שהמלחמה פרצה, כשבני פלד עוד היה טייס צעיר יחסית. ובכל זאת אי אפשר גם לנתק את אחריותו של בני פלד כמפקד חיל האוויר במלחמה עצמה, הוא לא השכיל למצות את היכולות של החיל בצורה יעילה לטובת קרבות היבשה, וכאן יש לו גם אחריות אישית כמובן. אתה בספר מאוד זהיר, ואתה מחלק מחמאות לבני פלד, זיכרונו לברכה, כאינטלקטואל ממדרגה ראשונה, אבל אם אתה משווה בין שתי דמויות, בין בני פלד בספר שלך לבין מרדכי הוד, גם הוא שוכן אפר, שלא היה אינטלקטואל אבל היה אדם שידע לקבל החלטות והיה ביצועיסט ממדרגה עליונה, מה שבני פלד לא היה, הדמות של בני פלד מצטמצמת, הלוכן? בני פלד לא היה איש מבצעים, הוא ידע לבנות כוח, היה לו, הוא היה טכנולוג ממדרגה ראשונה, הוא אף פעם לא היה ראש מחלקת מבצעים. בתא השליטה, תא הרמשלט מה שנקרא בחיל האוויר, במלחמה יושבים שלושה אנשים. יושב בני פלד, יושב רפי הרלב שהיה ראש המודיעין האוויר, והיה כבר רמח מבצעים, ראש מחלקת מבצעים, ויושב גיורא פאומן שהוא עצמו ראש מחלקת המבצעים במלחמה. ולשניהם יש יותר ניסיון בעצם מאשר לבני פלד בתחום המבצעים, ובכל זאת דעתם לא תמיד נשמעת, הוא מאוד נחרץ בדעותיו, מאוד נחרץ בעמדותיו, ולפחות בתחילת המלחמה אתה רואה גם כיצד חוסר הניסיון שלו בתחום המבצעים משליך על החלטות. זה בא לידי ביטוי במיוחד בשתי החלטות שהוא מקבל, באחת שעה וחצי לפני פרוץ המלחמה, להחליף חימוש לכל מטוסי חיל האוויר, כשלא היה בזה צורך, כשהמועד הוא מאוד רגיש וכולם מסביבו מרימים גבה סביב ההחלטה הזאת. והחלטה שנייה שקשה עוד יותר להבין אותה, זה להרים את כל חיל האוויר לאוויר כשנודע על זה שהמלחמה מתחילה, וזה בניגוד גמור לכל התוכניות שאמרו יש לנו 70 מטוסי עירות שמוכנים לעירות, בואו נרים אותם כדי שהם יפגשו את מטוסי האויב, ולא מטוסים עמוסי פצצות שלא יכולים לעשות את זה. כן, אתה בספרך גם לא מסתיר, ואני מצטט, אני מתבסס על הספר עצמו, את ההפתעה שעצם המינוי של בני פלד חוללה, ההפתעה חוללה בחיל האוויר.
אני לא יודע אם הייתה הפתעה גדולה, אני הייתי אומר אחת השאלות המעניינות, שהיא לא דנתי בה בספר, אני רק מצביע עליה, זה איך זה שבמשך 6.5 שנים שמוטי הוד מפקד על חיל האוויר, לא נבנה קדר של מפקדים שיכולים להחליף אותו. אנחנו מסתכלים על פיקוד דרום למשל, כשאריק שרון מסיים את התפקיד, יש לפחות 3-4 אלופים שיכולים להחליף אותו. בחיל האוויר יש שני אלופים, שני תתי אלופים שיכולים להחליף את מוטי הוד, ואף אחד מהם הוא לא יורש טבעי שיכול להיכנס ככה במלוא המרץ והניסיון והמעמד לנעליים הדי גדולות שמוטי הוד השאיר אחריו. זה שאלה, לא הייתי אומר שיש פה ממד של הפתעה, יש פה, אני חושב במלחמה עצמה, מתברר שאולי ההחלטה הזאת לא הייתה כל כך נכונה, גם דיין נותן לזה ביטוי בהזדמנות כזו או אחרת. טוב, בואו המשך להיות איתנו על הקו, כי אני רוצה עכשיו לעבור לאלוף גיאורא איילנד, להמשיך את הסיפור שהתחלת בו, כשדיברת בפעם הקודמת, על הנתק שבין המתכ"ל לחיל האוויר. אז את הנושא הזה אני חושב שהכרתי היטב, לא בזמן אמיתי. בזמן אמיתי במלחמה הייתי קצין צעיר בגדוד צנחנים, אבל כשנעשיתי ראש חטיבת מבצעים במטכ"ל, חקרתי ככל שיכולתי את מלחמת יום כיפור, גם עם היסטוריונים שכתבו אז ספרים על המטכ"ל במלחמה. ובמובן הזה הספר של אורי בהחלט משלים לי את התמונה מהזווית של חיל האוויר. כי אחד הדברים שדי היו ברורים, אני אומר מבחינתי עוד לפני הספר, והתחזקו אחרי שקראתי אותו, זה כמה מצד אחד חיל האוויר הוא כל כך חשוב לצהל בכל סוג של מלחמה, עבדה במלחמה כזאת, ומצד שני כמה המטכ"ל לא ידע לא לנצל אותו, לא להבין אותו וגם לא לשלוט בו. ולמעשה זה התבטא בשני דברים. האחד, המטכ"ל לא הכיר את יכולות חיל האוויר. אני אומר המטכ"ל, זה לא רק הרמטכ"ל ולא רק הקצינים הבכירים שלו, אלא שוב, אני אומר מטכ"ל ואלופי פיקוד, ואתה לא יכול להפעיל חיל האוויר ביעילות אם אתה לא מכיר את יכולותיו ומגבלותיו. אתה צריך להבין כמטכ"ל מה המשמעות למשל של שינוי משימה או שינוי חימוש. אתה צריך להבין היטב היטב את היכולת הפעולה או פרופיל הפעולה במצב של יש תקה או אין תקה אל האויב. אתה צריך להבין במידה רבה מאוד את רמת הדיוק האפשרית של החימוש ולא לצפות לדברים שהם בלתי אפשריים. למשל חיל האוויר במלחמת יום כיפור, אגב בניגוד להיום, לא מסוגל לפגוע בצורה מדויקת במטרות נקודה כמו טנקים או ארטילריה ואפילו לא בגשרים. והמטכ"ל חי באיזשהו מין מצב שיש איזשהו חיל אוויר כל יכול כזה מצד אחד. ומצד שני, ולא באופן שהוא סותר אותו, התחושת הביטחון הגבוהה ביבשה, שהוא בעיקר בפיקוד דרום, כך שאנחנו נחזור על מלחמת ששת הימים ונוכל לנפנף את המצרים, ואם המצרים יעזו לחצות את התעלה אנחנו נעיף אותם בקלות בחזרה, גם אמרה אני לא בדיוק צריכה את חיל האוויר כי אנחנו נסתדר לבד. אז במובן הזה נוצר פה נתק. הנתק היותר משמעותי קשור לתהליכים, ונדבר על זה אולי אחר כך, כי אני חושב שצהל למד מהעניין הזה בתהליכים שאני הכרתי כשהייתי, שוב, רחת מבצעים לפני כ-25 שנה, ואני מניח שמאז זה השתפר. מהו התהליך שקורה שבסופו של דבר מבטיח שמצד אחד למפקד חיל האוויר יש חופש מאוד גדול להחליט בתוך החיל איזה טייסת עושה מה ואיזה מטוסים, ובחירה של הרבה מאוד החלטות טקטיות, בדיוק כמו שאורי אומר, איך לעשות, ומצד שני, השאלה של מה לעשות, מה סדר העדיפות, צריכה להישלט בצורה הרבה הרבה יותר חזקה על ידי המטכ"ל. זה לא קרה במלחמה, ופה באמת בספר אנחנו קוראים לא פעם על קווים מקבילים. נפגשים מפקד חיל האוויר והרמטכ"ל, לכאורה שניהם מדברים עברית, יושבים במרחק 2 מטר אחד מהשני, אבל יוצאים מהחדר, ומפקד חיל האוויר מבין או רוצה להבין דבר אחד, והרמטכ"ל חי באשליה שהולך להיות דבר אחר. וזה דבר שהוא נורא באופן שהוא קרה, ואני חושב שזה מומחש בספר באופן שקשה להתווכח איתו. כן, זה נכון. התחושה היא קשה מאוד.
וחלק מהדיאלוגים גם הם לא קלים. אני חוזר אליך, תת אלוף יפתח ספקטור, וזה בדיוק המקום לדבר על ניתוח רציונלי בהשוואה לניתוח רגשי. בדיוק זה המקום לדבר עליו. מה דעתך? תראו, אנחנו פה שקענו גם בדיון הזה לנושא ההשתתפות בין חיל האוויר, או השתתפותו של חיל האוויר בלוחמת היבשה. לפני שמגיעים לזה, צריך להדגיש שחיל האוויר הוא חיל רב משימתי, וזה שונה מאוד מחילות היבשה. הן ברמה הכללית של החיל, יש לו הרבה משימות. והן ברמה של היחידה. היחידה של היבשה, כשהיא נכנסה למקום מסוים, היא שם. חיל האוויר מתרוצץ ומבצע הרבה דברים. כדאי להזכיר שחיל האוויר אחראי על, למשל, סיוע לכוחות היבשה עם הליקופטרים, או עם מטוסי תובלה. חיל האוויר מביא מודיעין. חיל האוויר הולך למרחקים עמוקים שהיבשה לא ערה להם, אפילו לא מעורבת בהם, ותוקף שם מטרות וחוזר, וחיל האוויר מסייע לכוחות היבשה באש בקו. עכשיו נגיע לעניין הסיוע, שמאוד מטריד את כוחות היבשה, ופה גם כן כדאי להוסיף קצת אינפורמציה. הנושא הזה לא נחקר כראוי. העובדה היא שחיל האוויר ביצע במלחמה 5,000 גיחות של סיוע התקפי בחזיתות. רוב הגיחות. הוא איבד בתהליך 27 מטוסים. כשמול זה עומדות רק עדויות מועטות של כוחות הקרקע על סיוע יעיל או בכלל, יש פה פרדוקס. לאן נעלמו 5,000 גיחות או 10,000 טון פצצות? וזה שווה מחקר מיוחד, שלא יסתפק בדיבור עם עצמנו, היבשה נגדנו, כן עשית, לא עשית. ואני חשבתי לשאול את הערבים מה הם ראו, ומסתבר שהם ראו כמה דברים. לפי אלוף משנה פסח מלובני, איש מודיעין רציני וחוקר מלחמות, שקורא את המקורות הערבים והרוסיים, הערבים דווקא כן התקלו בחיל האוויר וספגו לא מעט. חיל האוויר חיסל מבצע קומנדו מוסק מצרי עם פתיחת המלחמה בסיני. חיל האוויר עצר ירידה מצרית מערב סיני לרס סודר, אף אחד אחר לא עשה את זה. חיל האוויר בלם את מאמץ השריון הסורי בדרום רמת הגולן, באזור אלעד, אלעל ונוב, שחטיבה 188 כבר לא יכלה לעשות את זה. חיל האוויר ריסק את חטיבה משוריינת מספר 1 הסורית, בתשיעי לעשירי בעמק הבכה, כשקהלני נלחם במרחק 50 מטר מטנק לטנק, חיל האוויר היה שם. חיל האוויר שבר את התוכניות הסוריות ההתקפיות אחרי שתקף את דמשק. חיל האוויר ריסק את חטיבה משוריינת 3 המצרית ב-14 לאוקטובר בסיני, ואת חטיבה מצרית 25 של טנקים T-62 ב-17 לשישי, זה הכל מחומר ערבי. המפקדה של חטיבה 25 ברחה תחת אש אווירית אל מעבר לתעלה. מסתבר שלוחמים בטנקים ומפקדיהם בחפק ואפילו במוצבי הפיקוד, לא רואים כל דבר ולא מודעים לכל מה שמתרחש סביבם, וזה לא פלא, יש להם את הבעיות שלהם. עכשיו, מי שאמרתי את זה, צה"ל וחיל האוויר באמת לא הגיעו לניהול יעיל של הסיוע, הן הסיוע הקרוב, והן המנעת שדה הקרב שזה תפקידו של חיל האוויר. והדבר הזה נמשך. עדות כואבת שזה לא טופל ביום כיפור, ישנה במלחמת לבנון, נושא הסיוע בלבנון, מלחמת לבנון הראשונה, 7 שנים אחרי זה, עדיין לא היה בסדר. כך שיש מה לטעון בנושא הסיוע. כן, זה מביא אותנו, פרופסור אורי בר יוסף, לשאלה המיידית, מה היא, הייתה לפחות, מידת הכפיפות של חיל האוויר לרמטכ"ל, אני מדבר על הרמטכ"ל, במלחמת יום כיפור. הפסות הפורמלית היא ברורה לחלוטין, הרמטכ"ל הוא המפקד העליון של הצבא. אבל זה לא ברור מתוך מה שמתנהל. בפועל, מפקד חיל האוויר לא תמיד
בלשון המעטה, מבצע את מה שנדרש ממנו. ויש לזה כל מיני ביטויים, בעיניי, החל לפני המלחמה שהרמטכ"ל, כאשר מתברר לרמטכ"ל בערך ב8:30 בבוקר של השישי באוקטובר, שלא יהיה אישור מדיני לבצע מתקפה מקדימה, הוא נותן למפקד חיל האוויר הוראה להכין מתקפה מקבילה, כלומר, כאשר הערבים מתחילים לראות, חיל האוויר מתרומם ועושה את מה שהוא התכוון לעשות במתקפה המקדימה, שזה לתקוף את בסיסי חיל האוויר הסורי ולהשמיד אותו, מה שנקרא נגיחה י' א'. ומפקד חיל האוויר מסביר לו שהוא מוכרח לקבל פקודה עד שעה 3 אחרי הצהריים וכולי, והדבר ברור. ואז ב12:30 מפקד חיל האוויר נותן הוראה להתחיל להחליף את החימוש, והמשמעות של זה היא שכבר אי אפשר לעשות מתקפה מקדימה או מתקפה מקבילה. זה מתחיל בזה, זה נמשך בכל מיני דברים אחרים. מגיע לסיאו אולי ב-18 באוקטובר, כאשר המלחמה מתנהלת כולה בגזרה המרכזית, שם יש את הצליחה, קרבות קשים בצורה בלתי רגילה, וחיל האוויר הולך להתמודד בפעם הראשונה עם סוללות טילי הקרקע האוויר, כדי להשיג עליונות האווירית מעל שדה הקרב. ואיפה הוא תוקף את סוללות טילי הקרקע האוויר? בקנטרה, לא באיסמאליה. ועל זה, והוא מותיר את, הוא לא משיג את העליונות האווירית, כי הוא לא תוקף את הסוללות באיסמאליה, והוא לא יכול לסייע למבצע הצליחה, ואחר כך לתחילת התנועה של כוחות צהל בצד המערבי של התעלה. שאלת ביניים, כן, שאלת ביניים קצרה מאוד, פרופסור בר יוסף. מפקד חיל האוויר, בני פלט במקרה הזה, נעזוב רגע את הרמטכ"ל, מה שהיה בינם היה בינם, במפקדת חיל האוויר, לא מתייעץ עם אף אחד? מה שאנחנו יודעים על זה הוא לא הרבה, כי הכרכים של חיל האוויר שנוגעים להתייעצויות האלה, לדיונים האלה, עוד לא נפתחו. יש לנו עדויות, למשל, של רן פקר, שהיה מפקד בסיס תל נוף, תפקד טוב מאוד במלחמה, הוא כתב את זיכרונותיו, וזיכרונות הוא כותב שכל ערב ישבנו עם מפקד חיל האוויר, אבל הוא לא היה מוכן לשמוע. הוא לא היה מוכן לשמוע למה שיש להגיד, ואנשים סתמו את הפה. אני לא יודע עד כמה העדות הזאת היא באמת נכונה, כאמור לא ראיתי את הפרוטוקולים, אז אני לא יכול לסמך על עדויות מהסוג הזה בלבד, אבל אני מניח שהיא אינדיקטיבית. אנשים שישבו על יד רמח המבצעים, גיורא פורמן שהתנגד פעם אחר פעם להחלטות של בני פלד והתווכח איתו, הוחלף על ידו תוך כדי המלחמה ונשלח לבצע תפקיד אחר. זאת אומרת, אלה אינדיקציות לזה שבני פלד לא קיים דיונים פתוחים שבהם הוא ידע להאזין למה שאומרים אחרים. בהחלט יכול להיות גם שלא לא נאמרו לו דברים מי יודע מה אחרים, אני לא יודע, אבל אין לנו מושג על זה. אני רוצה להדגיש כאן, ב-12 באוקטובר יושב הרמטכ"ל והוא צריך לקבל החלטה בלתי רגילה, שנובעת דרך אגב ממעשה הונאה בנפורה של בני פלד, שמנסה ללחוץ עליו באמצעות סיפורים על כך שחיל האוויר מתקרב לקו האדום שלו ועוד מעט לא יוכל לסייע למבצע הצליחה. בני פלד רוצה שצהל היבשתי יבצע הצליחה מהר ככל האפשר, והרמטכ"ל יושב והוא צריך להחליט מה לעשות עכשיו שחיל האוויר מתקרב לקו האדום, והוא מקיים דיון בחדר שלו, והוא מסביר למה לדעתו צריך עכשיו לעשות הפסקת אש. הוא מסביר את זה, ואז אחרים מצטרפים לדיון ואומרים גם כן מדוע לדעתם צריך לעשות הפסקת אש. וכאן דדו, ובעיניי זה מופת לאחד שיודע לקבל, לנהל דיונים, אומר, אל תסבירו לי למה אני צודק, תסבירו לי למה אני טועה. הוא רוצה לשמוע דעות נגדיות. בני פלד לא היה כזה, לא התקשה לשמוע דעות נגדיות, וחלק מהטעויות של חיל האוויר נובעות בדיוק מזה. ואני רוצה בכל זאת להדגיש עוד דבר אחד, שאולי לא בא לידי ביטוי מספיק ברור. מה זה סיוע של חיל האוויר? אני לא מדבר על השמיני באוקטובר, שמתקפות הנגד בתעלה לא קיבלו, שתי מתקפות נגד, לא קיבלו שום סיוע אווירי, למרות ההבטחה של בני פלד לילה קודם שהוא ייתן סיוע מסיבי. אבל אני מדבר על קרב הצליחה, שהוא הקרב הקשה ביותר, הרב האבדות ביותר, המסובך ביותר, זה שמכריע את גורל המלחמה.
קרב הצליחה מתנהל כמעט ללא שום סיוע אווירי. קרב הצליחה, לפני קרב הצליחה, היית מצפה שחיל האוויר יבצע שם ריכוך אדיר. עכשיו הרמטכ"ל, לפני המלחמה, בשנים לפני המלחמה, אומר, אנחנו לא נלך יותר לקרבות הבקעה כמו קרב רפיח במלחמת ששת הימים. כי במלחמה הבאה חיל האוויר יבצע ריכוך אדיר לפני קרב כזה, והתוצאה תהיה שיהיה, לא בהכרח הצד השני יתמוטט, אבל הקרבות יהיו יותר קלים. כאן יש לנו בדיוק את הקרב שעליו דיבר הרמטכ"ל, חיל האוויר היה צריך לבצע ריכוך אדיר, הוא לא מבצע את הריכוך הזה. במקום לתקוף את החווה הסינית, הוא תוקף את טנטה בשדה תעופה טנטה במצרים, בקרב קשה ואכזרי וטראומטי, פעמיים הוא תוקף אותו. אבל אין לזה שום השלכות על מה שקורה במאמץ העיקרי של צה"ל. וזה שורש הבעיה בעיניי. אלוף איילנד, קודם כל תודה פרופסור בר יוסף, המשך להיות איתנו. אלוף גירו איילנד, אם אנחנו נחבר את כל הדברים, מהי תמונת העל שאתה רואה אותה כיום, אחרי כל הניסיון שלך, בחולשות או החולשות שנתגלו בחיל האוויר? באמת, לא סתם עיקרון מלחמה מספר 2 הוא מיצוי הכוח. ומיצוי הכוח באמת אומר האם אתה עושה עם מה שיש לך את הטוב ביותר. ואני מסכים עם המסקנה המרכזית אולי של הספר, שמיצוי הכוח לא היה במיטבו. ומיצוי הכוח הוא באמת לא נמדד לא בתשומות, לא בכמה תקפנו ולא בכמה חימוש, אלא בהשפעה. והשפעה היא תוצאה של מקום וזמן ואיזה משימה, וכמובן גם איכות ביצוע. ואני חושב שפה היה פער לא רק בין ציפיות לבין מה שהיה, אלא פער גם בין היכולות האמיתיות שהיו לבין מה שניתן היה לעשות איתן. אני מסכים עם ספקטור שהסתכלות, נגיד מאוד אישית, מה אני זוכר, היא לא הדבר החשוב בראייה אובייקטיבית והיסטורית, אבל קשה להתנתק מזה. אני, כפי שציינתי, הייתי קצין צעיר בגדוד צנחנים, גם בחווה הסינית ב-16-17, גם חצינו את התעלה ב-18. אנחנו כן הותקפנו רבות על ידי גם מטוסים וגם מסוקים מצריים. ב-18 לחודש לפני חציית התעלה נהרגו לנו 4 חיילים בתקיפה של מטוסים מצריים, ולפחות אני לא זוכר שראיתי מטוסים ישראלים בשמיים באותו זמן. אני מדבר באמת על גזרת החצייה עצמה, אבל זה זיכרון אישי שמן הסתם הוא מתעתע. אני חושב שצהל למד מהמלחמה הזאת, אם כי אולי בתהליך איתי ולא שיטתי, בעיקר כיצד מטכ"ל יכול וצריך לנהל גם דיאלוג וגם לשלוט בחיל האוויר. ואני חושב שהדברים האלה השתפרו בשלושה תחומים. דבר אחד הוא, אם תרצו, הפרוצדורה של קביעה מה חיל האוויר עושה ליום המחרת. והקביעה הזאת יש בה שלושה מופעים, שכמובן הכל במלחמה אמיתית יכולה להשתבש, אבל לפחות בתרגילים מאוד מקפידים אליה. אחד, שיש אישור תוכניות רמטכ"ל כללי ב-4:30 אחרי צהריים, שמסתיים עד שעה 6, אמור לאפשר לחיל האוויר לתכנן כמו שצריך את ה-24 שעות הבאות. בגמר האישור תוכניות רמטכ"ל, אני אומר את זה לפחות מזיכרוני, הייתי יושב לבד עם רמ"ח מבצעים חיל האוויר עוד 10 דקות בארבע עיניים, בכדי לוודא שמה שאני מבין ומה שהוא מבין זה אותו דבר. ובערך שעתיים אחר כך הרמטכ"ל אישית עושה אישור תוכניות לחיל האוויר. עכשיו שוב, אישור תוכניות לא מתבטא באיזה מטוסים יעשו מה, אבל כן בהקצאת המשימות של חיל האוויר במספרים, במספרי מטוסים או במספרי גיחות, כי באמת לחיל האוויר יש מגוון משימות עצום, ובאמת לא צריך לשכוח, חיל האוויר המשימה הראשונה באמת היא הגנת שמי המדינה, והוא עשה את זה בהצלחה במלחמת יום כיפור, ובמידה מסוימת גם את המשימה של מניעה מהאויב מלפגוע במהלכים היבשתיים שלנו, מניעה מהאויב האווירי, מחילות האוויר, גם את זה הוא עשה בהצלחה. אבל הקביעה שבסופו של דבר מה חיל האוויר עושה למחרת, בגלל החשיבות של העניין, הרמטכ"ל פה יורד לפרטים, ובאישור תוכניות כבר לא יכול לקרות, לפחות באופן תיאורטי, מה שראינו במלחמה. אז זה דבר אחד.
הדבר השני שהיה בו נתק גדול במלחמת יום כיפור זה מה שנקרא מודיעין כחול, מודיעין ירוק. מה המודיעין היבשתי יודע, מה המודיעין האווירי, והאם מייצרים ביחד תמונה אחת. יש היום שוב גם פרוצדורות וגם ארגונים או תתי ארגונים בתוך חיל האוויר שיושבים שם אנשים אמן, כי אם מדובר על צורך בהמנעה של דיוויזיות מהעומק, סוריות, עיראקיות או מצריות, אז אתה רוצה את המידע המודיעיני המיטבי, גם שבחלקו הוא מקורו יבשתי, וגם עם מודיעין אוויר, על מנת להסכים ביחד על תמונת מצב, בטח בגזרות האלה. והדבר השלישי, ואולי החשוב ביותר, מאוד מחודד היום מה סמכות מפקד חיל האוויר, ומה סמכות אלוף פיקוד בהפעלת כוחות האוויר בגזרתו. מילים אחרות, מרכיב ההשתתפות, שזה אומר מה חיל האוויר עושה בגזרה שהיא באחריות אלוף הפיקוד, אז הקצאת המטוסים, כמה המטוסים יוקצו לפיקוד צפון או לפיקוד דרום, נגיד היא נעשית על ידי המטכ"ל למשימה הזאת, אבל סדר עדיפות של קביעת המטרות נעשה מהמשלק הפיקודי, הוא לא נעשה על ידי מפקד חיל האוויר. ואם אני משתמש בדוגמה של אורי על מה פתאום תקפו בקנטרה כאשר הגזרה החשובה היא ישמעאליה, תיאורטית היום זה לא יכול לקרות, או אם זה יקרה זה בגלל שאלוף הפיקוד לא קבע נכון איפה לתקוף, וזה לא באחריות חיל האוויר. ומהבחינה הזאת, לפחות שלושת הדברים האלה, יש עוד הרבה דברים אחרים, אני חושב שהם השתפרו, והם באים לידי ביטוי, הייתי אומר, בנועלים ובפקודות די מסודרות. כן, אני חייב לומר לכם, לתמרוני, אין כאן תמימות דעים מלאה, אבל יש הסכמה שקטה בין שלושה המשתתפים שלנו, וזה מביא אותי אליך, תת אלוף יפתח ספקטור, ובכל זאת, הספר של פרופסור בר יוסף, בזמן הקצר שהוא קיים, מעורר ויכוחים רבים. מה הם להערכתך? איך אתה מסכם את הוויכוחים האלה בעקבות הספר? אני רוצה להוסיף מילה על מה שעוד לא דיברנו עליו. בבקשה. וזה על מה יכולים לבצע ומה לא יכולים. הטיפול בנושאים השונים של חיל האוויר, יכולתו לבצע אותם, הושפעה מאוד מההכנה שהייתה קודם. לדוגמה, מטוסי הקרב של חיל האוויר פעלו מצוין בתחום קרבות האוויר. זה היה נושא שאותו חיל האוויר פיתח ושיפר כל יום במשך שנים על שנים, לפני המלחמה, במשחקי מלחמה דו צדדים נגד אויב סימולטיבי. כמו אימוני באגרוף או בין קבוצות כדורגל, והגיע לרמה גבוהה. לעומת זאת לא הצלחנו, כראוי, בנושא שהיה חשוב יותר. ולדעתי עליו, אני לא אגיד נכשל, אבל ניגף חיל האוויר, וזה השגת עליונות אווירית בחזית כנגד מערכי טאקה, משום שבנושא זה לא פעלנו כמו אימונים מגוף וכדורגל, אלא הסתפקנו בתוכנית קפואה, סכמטית, נוסח מלצע מוקד של ששת הימים, שהתבססה על משחקים עם עצמנו ובלי אויב סימולטיבי, כמו מפגן, ושהצלחתה הותנתה במשתנים שלא היו בשליטתנו. ובניגוד למוקד, ב-67, הפעם המזל לא שיחק לנו. המודיעין, מזג האוויר וההפתעה לא עמדו לצידנו. ואז מצאנו את עצמנו חיל האוויר לחודים בשיטה היחידה שהכנו שנכשלה. וכשהיא לא פעלה כמצופה, נסדק הבסיס שעליו בנינו את כל ההמשך, את הסיוע לכוחות היבשה. והאמת, שפיקוד חיל האוויר נכנס להלם קרב. אני חושב שההלם היה לא רק בפיקוד, אלא בכל הדרגים שלנו. וזו הצרה הגדולה שחיל האוויר ואורי בר יוסף עומד עליה יפה מאוד. אני חושב שהספר מוביל אותנו לשתי סכנות ברורות שהן רלוונטיות גם כיום. אחת, השגיאה שבהסתמכות על פתרון יחיד, ופה אני בסוגריים אגיד, בימינו זה לא תוכנית קפואה נגד טילים, בימינו זה לדעתי ההסתמכות ההולכת ועולה על טכנולוגיות שהן לא בלעדיות לנו. לא כיפת ברזל, לא למד א' ולא סייבר,
אנחנו לא היחידים שיודעים ויכולים לפתח, ואתה לא יודע מה מפתחים בצד השני עד הסוף. מלחמה היא אם יוודאות. ומי שבונה הכל על רגל אחת, על תוכנית שתצליח, עלול למצוא את עצמו המום, ולכן יש לפתח כושר, פרט לתוכניות, כושר התאוששות במקרה כישלון ומהר. והנקודה השנייה היא, על מה בנוי כושר ההתאוששות? על הבנת המתרחש וביצוע תיקונים מהירים, וזה בנוי על תרבות פנימית של הקבוצה הלוחמת. תקשורת בין כל הדרגים, זיהוי המצב, השתמשות בכל החומר שהגוף הלוחם עושה. תחקיר אמיתי, נכונות לקלוט, להסיק מסקנות ולבצע שינויים. מהשגיאות וההתמודדות איתם צומח היום של המחר. ולכן מאוד מטריד אותי ההתנגדות לספר של אורי בר יוסף, שמעמיד לפני חיל האוויר מראה על שגיאותיו. זה אנטי תרבות חיל אוויר, זה אנטי תחקיר אמיתי, זה אנטי תקשורת. התופעה הזאת שהופיעה אצל קציני מילואים בכירים, חבריי ומפקדיי, אני מאוד מקווה שהיא לא תזלוג ולא נמצאת בחיל האוויר הלוחם של היום. מוטב שהוא ייקח את הספר הזה ברצינות רבה מאוד. כן, אנחנו היינו מקשיבים לך עוד ועוד ועוד, תת אלוף ספקטור, אבל השעון עושה בנו שמות כרגיל, ואנחנו בשלב השאלה הזהה. והשאלה, אתה תהיה הראשון. בבקשה. מה היית מבקש המאזינים ילמדו מן השידור הזה? הייתי מבקש שהמאזינים ילמדו ששגיאות אינן חרפה. מותר וצריך לדבר עליהם, ארגון צריך להכיר בשגיאותיו, כי זהו התנאי ההכרחי לביצוע תיקונים בסריגה. תודה רבה לתת אלוף יפתח ספקטור. אלוף גיורא איילנד, מה אתה היית מבקש שהמאזינים ילמדו מן השידור? הייתי מדגיש שני דברים. אחד, כמו קודמית, העניין של החשיבה הביקורתית שלא הייתה קיימת מספיק בצבא, בטח ערב מלחמת יום כיפור, ולמעשה סרסה מלמעלה למטה כל הטלת ספק באיזשהו דבר. והדבר השני, שנדע לעשות הבחנה מאוד חדה בין שני דברים, בין שגיאות שהם כאמור דבר שקורה ויקרה במלחמה והם ודאי לא חרפה, לבין דבר אחר שהוא בורות, דהיינו אי ידיעה של דברים שאתה אמור לדעת אותם, ושאין למעשה מכילה לעובדה שלא הכרת, לא ידעת ולא היית מקצועי בהבנת התחום שעליו יש לך אחריות מקצועית. אני אומר את זה בעיקר בראיית המתכל, את אי הכרת חיל האוויר כמו אי הכרת הרבה מאוד יכולות אחרות של צה"ל. תודה רבה גם לך, אלוף גיורא איילנד. המילה האחרונה שלך, פרופסור אורי בר יוסף. כן, מלחמת יום כיפור הייתה מלחמה קשה, ונעשו בה טעויות שמחירן היה מאוד יקר. המלחמה הבאה, שהיא מה שמעניין אותנו בעצם, תהיה כנראה שונה לגמרי, קשה לא פחות, אולי אפילו יותר. ולכן המסקנה שלי היא שהכרחי ללמוד את הטעויות שנעשו אז, כדי שלא נחזור עליהן פעם נוספת. כן, תודה רבה, תודה רבה. גם לך, פרופסור אורי בר יוסף, תודה לשלושתכם. עד כאן לבוקר זה. מלחמה משלו. על חיל האוויר שלנו במלחמת יום כיפור. המשדר הותיר מאחוריו שאלות רבות, אבל זמננו תם. התגובות בו יבואו, אני בטוח. על חלקן נדבר. מלחמה משלו. הביאו לשידור יגאל בוטון וחד ואלמוג. ניתוב והפקה. אריאל מור. אני יצחק נוי. כאן לעוד שעה של עיתונים מן העולם. היו עמנו וזכרו, אתם מוזמנים להאזין להסקט עולמי בו תוכלו לשמוע את התוכניות התיעודיות שלנו באתר ובאפליקציית כאן, באפליקציות ההסקטים השונות וגם בספוטיפיי. שניים ממבנה חרדל הלך, ארבע ממבנה אגוז הלך, כמו נבל גדול בעל אלף מיתרים שמנגן ומנגן ומנגן, ופעם בפעם פוקע מיתר וממשיכים לנגן על מיתר אחד פחות.
ועוד מיתר אחד פחות. ומיתרים פקעו ולא חזרו. חלקם חזרו וימשיכו לנגן, מפני שאת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. מוכרחים להמשיך לנגן.